מה זה? זה אוטרוק. צריך להיזהר, כי לאוטרוק שלנו יש פטם. צריך להיזהר, שהפטם לא יסבר. באמת? כן. אחרי שמים אותו בקופסה מהודרת. הבנתי. אז את שמה אותו בקופסה המהודרת? כן. ומי נתן לך אותו? מי נתן לך את האתרוג הזה? יש לו ריח טוב? תריח. יא, איזה ריח טוב. מצוין. תני לאימא להריח. ריח? וואו. אבא תריח. וואו. למה הוא דומה?